זאת שכונת הבוסתן. גרים פה סטודנטים לפרמקולצ'ר. לומדים במשך כמה חודשים איך להשתמש בסביבה שלהם בשביל לייעל את האנרגיה, ללכת עם הסביבה ולא נגדה. כל הבתים פה בנויים ממסגרת של מתכת, בלות של קש בשביל בידוד ושכבות של בוץ, אדמה, מחומר מקומי. בחורף לא צריך חימום בכלל. בקיץ מדליקים מזגן שעה אחת ביום והקור נשמר במשך כל היום בפנים. יש פה שירותי קומפוסט ותנורים סולריים, טבון, כל מיני דרכים לבשל בצורה יעילה, בלי חשמל. וזה שכונה ניסיונית. אנשים שגרים פה למספר חודשים, וכל פעם לומדים ומשפרים איפה שצריך. תודה רבה.